שלום לכולם, צהריים טובים. שלום לכולם. התכנסנו כאן היום כדי להציג לציבור את פרשת העמותות 2. ניסיון של גורמי שמאל לגנוב שלטון בכסף, מיליוני דולרים שזורמים מאירופה ומארצות הברית לטובת קמפיין פוליטי, שכל המטרה שלו להפיל את שלטון הליכוד ונתניהו, להחליפו בממשלת שמאל בראשות ציפי ובוז'י. תנועת הליכוד, כידוע לכם, הגישה עתירה ליו"ר ועדת הבחירות המרכזית, השופט סלים ג'ובראן, במטרה לעצור את הקמפיין הבלתי חוקי ולחקור את הגורמים המעורבים, המפלגות הנהנות ואת המקורות הכספיים העלומים. את דברי הפתיחה, עורך דין דוד שמרון, בבקשה. יש בישראל שני חוקים מרכזיים שמסדירים את התנהלות הבחירות ודואגים לכך שהבחירות יתנהלו באופן הוגן ובמידה רבה מאוד שוויוני. שני החוקים האלה הם חוק מימון המפלגות, שקובע את המסגרת התקציבית של מה שמותר לכל מפלגה להוציא, קובע איך וכמה כסף רשאית מפלגה לגייס, ומסדיר וקובע ממי מותר למפלגה לגייס כסף. אני אתחיל ממי מותר למפלגה לגייס כסף. למפלגה מותר לגייס תרומות רק ממצביעים על פי החוק. החוק קובע שרק מי שהוא בעל זכות הצבעה, זאת אומרת רק אדם שהוא אזרח מדינת ישראל, אדם ולא תאגיד, ותאגידים במדינת ישראל אין זכות הצבעה, ולאזרחי חוץ אין זכות הצבעה, רק מי שהוא בעל זכות הצבעה רשאי לתרום תרומה למפלגה, והסכום שאדם רשאי לתרום למפלגה בישראל הוא סכום נמוך יחסית של כ-1,000 שקלים. החוק השני באותה מערכת שעוסק בהסדרת מערכת הבחירות הוא חוק הבחירות בסוגריים דרכי תעמולה. החוק הזה, שהוא חוק ותיק ובוודאי זקוק לרענון, קובע איך מקיימים תעמולת בחירות, קובע את המסגרות של קיום תעמולת הבחירות, מגביל הגבלות שונות, ושני החוקים האלה נעברים ברגל גסה על ידי מספר גורמים, בראש ובראשונה מפלגת העבודה הישראלית ומפלגת התנועה, שרצים יחד תחת הכותרת המחנה הציוני, על ידי מפלגת מרץ ועל ידי שורה של גופים וארגונים, ובהם ארגון ניצחון 2015 V15, שזה ארגון שמגייס כספים ומבצע פעילות תוך תאום ארגוני ותוך ביצוע תעמולת בחירות כפי הגדרתה על ידי מבקר המדינה השופט גולדברג, שהיה בזמנו מבקר המדינה שעסק במה שמכונה עמותות ברק, פרשת העמותות אחת. להזכירכם שבמסגרת החקירות הפליליות על ההתנהלות הפלילית בחקירת העמותות אחת, מי שאחד מהמובילים שמר על זכות השתיקה נגד הפללה עצמית, לא רצה שדבריו שלו ישמשו להפללתו, כנראה ידע מדוע, שמו בוז'י הרצוג. וכמו שאמרתי, כמו שהתחלתי לומר, יש שני גורמים. אחד זה צריך להיות מדובר בתעמולה אסורה. תעמולה יכולה להיות תעמולה חיובית שמניעה אנשים להצביע בעד מפלגה פלונית, ויכולה להיות תעמולה שלילית שמניעה אנשים להצביע נגד מפלגה פלונית או נגד מועמד פלוני. במקרה שלנו, הגוף הזה שנקרא V15 מעודד אנשים להצביע נגד הליכוד, הוא מבצע תעמולה אסורה. ויש עוד מספר גורמים ואנשים, עמותת מולד,
תנועת כל אחד, שתכף אני אעמוד על המעורבות שלהם, וכמו כן הפרסומאי אייל ארד. עכשיו, כפי שהתחלתי לומר, יש שני אלמנטים. אחד, שמדובר בתעמולת בחירות, ויש כאן תעמולת בחירות מובהקת שאנחנו מפרטים ומדגימים באמצעות שורה של פרסומים של הגופים האלה, לרבות פרסומים של פרויקט 61, מודעות שלהם, פרסומים שלהם. אנחנו צירפנו את הדבר הזה כנספחים לעתירה, ויש בדפי הפייסבוק שלהם זיקה ישירה, ומעבר לזה הגופים האלה, כל אחד ועמותת מולד, מגייסים כספים מגורמים שהם תושבי חוץ, ויש להם זיקה ארגונית ישירה למפלגות שבהן מדובר. זאת אומרת, הן לעבודה, הן לתנועה והן למרץ. הזיקה הזאת בכל אחד מתבטאת על ידי העובדה ששניים מהמועמדים לכנסת הם מראשי כל אחד. מדובר על יואל חסון, חבר כנסת לשעבר מקדימה, מדובר על דני עטר, שניהם מועמדים של המחנה הציוני לכנסת, והם מראשי כל אחד שמממנת את V15 באמצעות מימון של תושבי חוץ, וביניהם דניאל אברהמס, מי שזוכר, זוכר את שמו בוודאי מרכישת ביתו של אהוד אולמרט ברחוב כ"ט בנובמבר בירושלים. כך שיש כאן זיקה פוליטית מובהקת. אז אם אנחנו מוצאים מצד אחד זיקה פוליטית מובהקת, מצד שני תעמולת בחירות מובהקת, אנחנו רואים כאן פעולה עבריינית שתכליתה היא קניית הבחירות בכסף, בכסף שאסור להשתמש בו. מפלגות מוגבלות לתקציב מסוים, מוגבלות בתקרת הוצאות, מוגבלות בדרך לקבל תרומות. אז כאן יש לך ארגונים חיצוניים שמניתי, V15, עמותת מולד, כל אחד, שהתרומה שלהם היא תרומה בעין לקמפיין של השמאל, לקמפיין של המחנה הציוני מחד ושל מרץ מאידך, וזאת תרומה מתאגידים שהיא תרומה אסורה, ובנוסף לזה התאגידים מגייסים כספים מתושבי חוץ. יש גם מעורבות של גופים נוספים במימון של עמותת מולד ושל קמפיין 61. המימון הזה הוא מימון שנובע מהקרן החדשה לישראל. עוד פעם, תאגיד שמממן תאגיד שמממן מפלגה. איסור מוחלט בחוק הישראלי, והדברים הללו מהווים לא רק הפרה של חוקי המימון וכללי המימון שמחייבים נסיעה בהוצאות, אלא מדובר כאן בעבירות פליליות ממש. תודה. צהריים טובים לכולם. גם בעידן הניו מדיה יש כללי משחק למערכת בחירות. המחוקק הישראלי קבע שני קווים אדומים מאוד מאוד ברורים למי רשאי לממן מערכת בחירות. לא תורמים זרים, לא תאגידים. אני חושבת שכל מי שעיניו בראשו, בוודאי אחרי דברי הסקירה של עורך דין שמרון, מבין ש-V15 וכל אחד ממומנים על ידי כסף זר וממומנים על ידי עמותות. נשמע לכם מוכר? כן, גם ב-99 היו עמותות. חברים, זה דף הפייסבוק הרשמי של המחנה הציוני. בדף הזה יש הפנייה ל-V15. מה שהם כותבים, אנחנו מזמינים אתכם להביע תמיכה ב-V15 שמקדם עשייה ופעילות למען מפלגות השמאל מרכז בישראל. מרץ, מפלגת העבודה, המכנים את עצמם המחנה הציוני. הזיקות ברורות, ברור לגמרי שמדובר במעשים חמורים, ומי ששואל את עצמו מה הסנקציה על עבירה, על חוק מימון בחירות, העניין הזה הוא לא עניין קל שבקלים, אלא עניין פלילי. יש כאן
קבוצת אנשים שרוצה להחליף שלטון באמצעים לא לגיטימיים. השיח הדמוקרטי בישראל לא יכול לקבל מציאות שבה מפלגה, כמו מפלגת הליכוד, שומרת על כללי המשחק, עושה שימוש נאות בדיווח, עושה שימוש נאות בכספים מותרים, והיריבים הפוליטיים, המחנה הציוני, עושים שימוש אך ורק כמעט באותם לוויינים שכביכול הם לא אמורים להיות בכלל תחת איזושהי בקרה או פיקוח. הדרישה שלנו היום מוועדת הבחירות היא פשוטה. אנחנו רוצים צו מניעה שיפסיק את הפעילות הזאת שאינה מותרת על פי חוק, ואנחנו רוצים שקיפות, שהציבור ידע מי עומד מאחורי זה, מי הגורמים שמניעים את זה, מי האנשים שכתובתם אינה כתובת ישראלית שתורמים לקמפיין הזה, כדי שכולנו נוכל לדעת ששלטון בישראל מחליפים רק באמצעים לגיטימיים, והציבור בישראל שכרגע מצביע בהמוניו לתמיכה בעד הליכוד, כי הוא מבין שכל הספינים התקשורתיים שרצים כאן בתקופה האחרונה הם ספינים זולים, ירודים, שאין בינם לבין האמת דבר, ידע בהחלט לזהות קמפיין כזה שהוא באמת מבוסס, בנוי לתלפיות על בסיס של זיקות בין אנשים שהם אנשי מפלגת העבודה ואנשי מפלגת התנועה, לבין מציאות של מימון זר ומימון על ידי תאגידים. יושבת ראש ועדת הפנים, מירי רגב. לאחר הדברים שבעצם הציג כאן וחשף, עורך דין דוד שמרון, הצטרפה אליו גם ציפי כמשפטנית, והעבירה את מה מותר ומה אסור בעניין החוק. עכשיו נדבר קצת על בוז'י. על בוז'י. בוז'י השתקן, שלא יודע מה קרה מסביבו. בוז'י ב-99 שתק בפרשת העמותות. אני מזמינה אותו היום. להגיע למשטרה, מני יצחקי עדיין שם, ממתין לו לבוא ולחשוף את פרשת העמותות הראשונה. מדוע הוא לא עושה את זה? הוא אמר לפני מספר ימים שהוא מתנצל. בבית הכלא יושבים הרבה אנשים שמתנצלים, אבל הם עדיין יושבים, הם משלמים את הדין של מה שהם עשו. אם הוא בהחלט מהווה דוגמה אישית, כפי שהוא אומר, והוא רוצה להיות מנהיג, אז אנא ממך בוז'י הרצוג, בוא בבקשה, תיסע לרמלה, תיסע למני יצחקי, ותצעיר מה קרה בפרשת העמותות הראשונה. תצעיר מה קרה בפרשת העמותות הראשונה. הוא לא רוצה לבוא. הוא מתנצל, הוא לא רוצה לבוא. הוא מתנצל, אבל הוא עושה את אותו דבר עכשיו בפרשת העמותות השנייה. הוא כאילו לא יודע מה קורה בשטח. וזה מה שקרה גם ברק. ברק לא ידע, הוא לא שמע, הוא לא זכר. מי זה פעילי השטח היום שמסתובבים? במפלגת העבודה, במחנה הציוני, האנטי-ציוני, נכון יותר לקרוא לו. זה אותם פעילים שממומנים על ידי V15. מי מממן את V15? כל אחד. אז איך אפשר להגיד שאנחנו לא יודעים שבעצם עמותות ותאגידים מממנים את מפלגת העבודה? איך יכול להיות שבוז'י לא יודע שוב מי שמממן את המפלגה שלו זה שוב עמותות ושוב תאגידים? עד כמה אפשר כל הזמן לשקר את הציבור? עד כמה גם אפשר להיות צבועים? ציפי לבני אמרה בזמנו שהיא מרגישה גועל נפש ממה שקורה עם בוז'י בעניין פרשת העמותות. ולכן היא גם כנראה פסלה את הצעת החוק שעלתה בכנסת האחרונה, שתחשוף מקורות מימון של כל העמותות, דרך אגב, עמותות מימין, עמותות משמאל, שנחשוף את מקורות המימון. למה היא פסלה את זה? ועכשיו היא פתאום לא כל כך מגעיל אותה מה שקרה עם בוז'י, כי קודם כל, כמובן, היא לא הייתה צריכה להתמודד, היא קיבלה את הכיסא של מספר 2, ובית היא שייכת לאותה צביעות, לאותה צביעות שלא אומרת את האמת לציבור. כשנוח להם הם אומרים, וכשלא נוח להם הם לא אומרים. אז אנחנו דורשים היום באופן ברור וחד מבוז'י שיבוא ויגיד, א', תחשוף מי מממן אתכם. תחשוף מי העמותה הזאת. מי מממן את העמותה? ומה אתה רוצה להשיג דרכה? אין לי שום בעיה שתרצה להחליף את השלטון, אתה במילא לא תצליח. אבל לפחות תגיד שאתה פועל בניגוד לחוק פעם אחר פעם, ושוב תשמור על זכות השתיקה שלך. הפעם לא ניתן לך להגיד שלא ידעת. והדבר השני זה שציפי לבני תבוא ותסביר איך היא לא סבלה ואמרה שזה לא תקין, וזה לא יכול להיות שבוז'י עשה את מה שהוא עשה, מדוע הצטרפה אליו עכשיו? שתגיד ציפי לבני
לציבור כולו, במה שונה פרשת העמותות הזו מהפרשה הקודמת, ומדוע היא לא הולכת יד ביד עם בוז'י למשטרה, כדי שיספר את האמת על פרשת העמותות הראשונה. סגן השר אופיר אקוניס, בבקשה. מערכת בחירות נוספת, פרשת עמותות נוספת, ואותו בוז'י הרצוג. קו רציף אחד מחבר בין מערכת הבחירות של 1999 וזו של 2015. אנחנו מזהים התערבות גסה ובלתי חוקית של גורמים המבקשים להחליף את השלטון. באותה שיטה, השיטה הישנה, השיטה המוכרת, שיטת העמותות. עמותות שממומנות על ידי גורמים זרים, מממנות מסע תעמולה המנוגד לחוק, לצורך סיוע לקמפיין הפוליטי של השמאל בראשות בוז'י וציפי. כמו בפרשיית העמותות הראשונה, גם היא בהובלתו של בוז'י הרצוג, גם כעת מקיימים פעילות תעמולתית במסווה אובייקטיבי של עמותות א-פוליטיות במימון תורמים זרים. עד היום הזה בוז'י לא סיפק הסבר לכך ששמר על זכות השתיקה. מי ששומר על זכות השתיקה, יש לו מה להסתיר. להסית ולדבר ללא הרף בצורה גסה ונמוכה ואלימה נגד ראש הממשלה והליכוד, והוא יודע. אבל להשיב על השאלה היסודית ביותר, למה שמרת על זכות השתיקה בחקירת המשטרה? בעניין זה הוא שותק. אנחנו קוראים לבוז'י הרצוג מכאן להשיב לציבור ולספק תשובות אמיתיות. בוז'י, מדוע אתה ממשיך לשמור על זכות השתיקה? התרענו בבחירות 1999, לפני הבחירות, על כך שמפלגת העבודה עוברת על החוק. ואנחנו אומרים היום לציבור הישראלי, אל תגידו שלא אמרנו, אל תגידו שלא ידעתם, אל תגידו את מה שבוז'י אומר, לא ידעתי. הוא לא ידע, זה מה שהוא אומר לכם. אבל הנה הוא בוז'י הרצוג, בוז'י עם מנכ"ל עמותת One Voice, כל אחד שמשתתפת גם במימון של התועמלנות הזאת של בחירות 2015. איך אפשר להגיד לא ידעתי? לא שמעתי, לא ראיתי, לא ידעתי, שתיקה. ועל השיטה הזאת בדיוק אמר מבקר המדינה השופט אליעזר גולדברג, החוק נרמס ברגל גסה. מי שרמס את החוק בבחירות 1999 רומס את החוק היום, יצחק בוז'י הרצוג. ומה אמרה על כך? מה אמרה הגברת לבני? מה היא אמרה על הדבר הזה? כמובן כאשר הייתה במפלגה אחרת, עוד לפני שדילגה בין ארבע מפלגות בתשע שנים ושברה סי עולמי חדש. היא אמרה את זה בצורה הכי פשוטה, הכי אמיתית, גועל נפש. כך אמרה הגברת לבני על פרשיות העמותות של בוז'י הרצוג, גועל נפש. אנחנו נסיר את כל המסכות של מפלגת העבודה. אנחנו נסיר מסכה אחר מסכה, גם בעמותות, גם בתפיסות המדיניות, גם בתפיסות הביטחוניות, גם בשקרים הכלכליים חברתיים. אנחנו נסיר את כל המסכות כדי שישראל תימנע מאמירות נוספות של קניית שלטון בכסף,
ורמיסת החוק ברגל גסה. יושב ראש ועדת החוץ והביטחון ונציג הליכוד ועדת הבחירות המרכזית יריב לוין. רבותיי, צהריים טובים. אם יש לאנשים תחושת דז'ה וו, אני מוכרח לומר שאני לפחות רוצה להודות ליצחק הרצוג ולרשימה שלו על דבר אחד, הם גורמים לי להרגיש צעיר ב-15 שנה. אני ממש מרגיש כאילו אני חי מחדש את אותו דבר. אבל תראו רבותיי, זה לא מצחיק. אני חושב שפרשת העמותות 2 היא חמורה בהרבה מפרשת העמותות 1. והיא חמורה בהרבה משום שאם בפרשת העמותות 1 עוד מישהו יכול היה לומר לא ידעתי, לא הבנתי, הכללים לא היו ברורים, בפרשת העמותות 2 אנחנו נחשפים להתנהגות נכלולית מהסוג הנמוך ביותר מצד יצחק הרצוג, ציפי לבני ושותפיהם שמתיימרים להנהיג את מדינת ישראל. אמרה ציפי לבני בשעתו בעקבות דוח מבקר המדינה בעניין פרשת העמותות הראשונה, האימות סביב פרשת העמותות הוא לא בין ימין לשמאל, אלא בין שומרי החוק לבין קבוצה עבריינית. ואם אנחנו נשווה בין הפרשה ההיא לפרשה של היום, אנחנו נגלה לא רק שהעניין הוא אותו עניין, אלא גם השחקנים הם אותם שחקנים. יצחק הרצוג באותו תפקיד, אז שותק, היום שותק, אז מנסה לעקוף את דיני הבחירות על ידי כסף זר שמוזרם לקמפיינים כביכול מנותקים ממפלגת העבודה, והיום קורה אותו דבר. ואגב, לא מפתיע שגם השחקנית השנייה ציפי לבני הייתה אז והיא נמצאת היום, רק היא בניגוד ליצחק הרצוג כמובן החליפה צדדים והחליפה תפקידים. היא אז עמדה על משמר שלטון החוק, היא היום שותקת לצידו של יצחק הרצוג. רבותיי, לא מדובר באיזה קשר תיאורטי. עמותת מולד שעוסקת, עמותת כל אחד שעוסקת במימון של הקמפיין הזה של V15, תסתכלו מי נמצא בין חברי הוועד המנהל שלה. לא פעילים זוטרים, לא איזה קשר תיאורטי. דני עטר, מקום 15 ברשימת המחנה הציוני. יואל חסון, מקום 16 ברשימת המחנה הציוני. אני רוצה להזכיר לכם מינוי ישיר של ציפי לבני לרשימה. מישהו יכול להגיד ששם למעלה בצמרת לא יודעים? מישהו יכול להגיד שאין קשר? מישהו יכול באמת להעמיד פנים ולומר שהכל מקרי? ואני אומר לכם רבותיי, אנשי התקשורת שנמצאים כאן, גם לכם יש אחריות. אנחנו שמנו בפניכם את תמרור האזהרה, הנחנו כאן את העובדות, ואנחנו מצפים שתהיה בדיקה אמיתית. אנחנו מצפים שתהיה דרישה אמיתית, גם מיצחק הרצוג, גם מציפי לבני, גם מכל אחד אחר ששותף למהלך הזה, לבוא ולחשוף בפני הציבור הישראלי כולו את האמת. מי מממן אתכם, יצחק הרצוג?